די להתייפיפות. נכון, מספיק. זה בלתי נסבל. אני מבחינתי, לפני שאנחנו עוד נתחיל, אם אתם גרים במדינת ישראל, אם אתם אזרחים ויש לכם אזרחות, או שאתם נוקטים עמדה לטובת מדינת ישראל, או שתתפסו את הדברים שלכם ועופי למדינה אחרת. צודק, מה זה תעודת זהות? כולם מקבלים את כל מה שצריך. בדיוק, אנחנו לא נפרנס אתכם ואתם תראו לנו בגב. זה לא הגיוני. עם מה אנחנו מתחילים השבוע? אז אנחנו נתחיל עם משהו קצת אופטימי עד כמה שאפשר. הסרטון שנהיה ויראלי בשניות, זה בחור, אזרח ישראלי שהחליט לשים את המדים שלו, מדי בית, ולצאת ולהגן על מדינת ישראל. הילד זה חייל הזה, משהו. חייל המאמם, אז אתם עכשיו תראו את זה ככה ברקע, ותוך שניות הסלבס. בוא נראה אותו, רגע, בוא נראה אותו. אני פה על מדי בית באזרחות. אין משהו יותר גאווה מזה. זה אומר שאני עושה את העבודה שלי, אני לא רק נוסע הביתה, כן, לא על מדי א', אני נוסע להציל את עם שלי. אנשים פה, דיברתי עם השומר קניון, אחי, אמרתי לו, תודה שאתה שומר עלינו, אמרתי לשוטר. כל מי שפה שומר על עם שלנו, אנחנו צריכים להעריך את זה. אני דיברתי עם מישהי אחרת, נתן לי כסף, אמר, קח, תקנה סיגריות. אני בוכה איתו. בהחלט, איזה מרגש. לא רק את בוכה, זה נהיה נורא ויראלי בשניות, ואני חושב שהם הכוכבים האמיתיים של המערכה הזו. לא כל הסלבריטים שמתייפיפים, ולא כל הכוכבים הגדולים, הם הכוכבים והפנים של המדינה שלנו. מסכים איתכם, ממש. ואני בהחלט קורא לכולם, גם לאלה שלא תופסים עמדה, בואו נתאחד, בואו נפיץ אהבה, ובואו נרים את הדגל של המדינה שלנו, ורק ביחד ננצח. אז בהחלט גם מי שריבו וגם הזמרת נרקיס ועוד סלבריטאים שיתפו את הסרטון הזה שהפך לוויראלי, נכון. זה הכי מרגש בעולם.